שלום לכולם, אני כבר אחרי הניתוח, ניתוח מפרק ירך, רגל ימין. אני הולכת כבר בהליכון שלי. מה שחשוב זה לשמור על צעדים קבועים, זאת אומרת, לא לצלוע, גם עם ההליכון לא לצלוע, למרות שאולי יש נטייה כזו בגלל הכאבים. בישיבה ובקימה צריך לשמור על זווית של 90 מעלות, זה כמובן בלתי אפשרי, כי צריך לתת איזושהי תקופה לגוף, אז מתכופפים, אבל למשל לא להתלבש ולא לנעול נעליים וכל הדברים האלה, שמישהו אחר יעשה את זה בשבילכם. לי זה נורא קשה, אבל צריך ללמוד לבקש עזרה מאנשים אחרים כמה שאפשר כדי לא... כדי לא לפגוע בתהליך של הניתוח. כי אם אני רוצה להמשיך לקפץ על גבעות ועל ערים ולעשות טיולים, אז אני צריכה לשמור ולעשות את הדברים כמו שצריך, כדי שהשיקום וההחלמה יהיו מלאים. תודה ולהתראות.